זה היה משהו לא כזה מזמן, בזיכרון שלי, כן? כאילו יוון זה מזמן. אולי בסלובקיה? סלובקיה זה ממש לפני שנה וחודש. צריכה להיות שם. ואמרתי לו, אני יודעת שזה יצא טרי או יבש. פשוט ראיתי, ראיתי כל וגם אנחנו לפעמים יוצרים קשרים, אני נגיד עם ואז זה ממש יצרתי קשר, ואז הוא מתקן אותי שפותח סטודיו. אז זה היה הרבה. כל גל, כן, לא, אבל הוא קרא לגל טולי, משהו כזה. כן. בערך 90%. למעט כבר היה 40? לא, 38. כן, בדיוק. הכל. גני, באיזה סטייל? ראית איזה מהירות נוסע? שכמו שאני מזכיר לכם, הבנייה הזאת היא כבר מתקופה, הבנייה המסיבית הזאת היא ממש של עיר, היא כבר מתקופה שהנבטים הם לא באמת הנבטים עם התרבות המקורית, אלא המוצא הוא נבטי, אבל הם כבר מתיישבים, ובסביבות עובדת יש גם הרבה מאוד פיתוח של חקלאות עתיקה שמתבססת על מי שיטפונות. אנחנו נמצאים פה, הערוץ הגדול הזה שאנחנו תכף נחצה, שעושה פה סיבוב מאוד גדול בצורה הזאת, זה נחל צין. פה הוא הולך, הוא מגיע מהקצה הצפוני של מחתרת. ככה, ההגה ככה, כן. סע, בסדר. קח את ההגה שמאלה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברים הרנן. חיים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו. ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני, נקדש השבת. אמן. להעביר? חלה לא הבאנו. אז אולי אפשר לפצוע פיתה או בייגל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. לחם מן הגפן. לא רלוונטי לזה. עוד לא הוציאו לחם מן הגפן? זה כנראה יהיה בסרט אחר. באמת? זה ככה יש... אתה יודע, אני לא אומר אני קובע, אתה יודע למה? כי זה קובע. קרה לך כבר? וואלה? זאת אומרת שהסיכון הבטיחותי הוא מתמשך. מתמשך. אני מכור לסיכונים בטיחותיים. אתן את הדוגמה לאחראי בטיחות הזאת. יש חוק של בטיחות, שאם אתה עולה על סולם שהוא מעל... מה קרה? סולם מעל 2 מטר,
אתה צריך מישהו שישגיח עליך. עכשיו, המדובר הוא לא לאיזה גובה עלית, אלא המדובר הוא באיזה גובה הסולם. אם נגיד אתה לוקח סולם של 2 מטר... הייתי ווי, גם, יש לי מטופל שזה אירוע שקרה לו, בדיוק מה שאתה מתאר. אז מה? מה דבר האומה? לפנות ערב זה היה כיתה ג' חבר'ה בחוץ, מה קרה? זה נקרא להיזרק מהאוהל. יש להיזרק מהבית ויש להיזרק מהאוהל. זה היה משהו לא כזה מזמן, בזיכרון שלי, כן? כאילו יוון זה מזמן. אולי בסלובקיה? סלובקיה זה ממש לפני שנה וחודש. אבל למה שלא שניכם תשבו ככה? יש פה כיסאות כן, אז בואו פה. אבל לא, את צריכה להיות עם הולצת זה. אמא, הכל בסדר, תשבו שניכם בזה, אנשים שבו. דן, חכה שיתחיל. מה? תחכה שנתחיל. איפה הכלים הגדולים שהיו? שיבואו וישבו. בנדה. שיבואו וישבו. אני לא מתחיל בלי הגני. זה מה ש... הון. יוגה. זה את עמידת ראש ביוגה. וואו. אני לא מצליחה. אני עשיתי בהתחלה חצי עמידת ראש, חצי דולפין. כאילו דולפין זה מין כזה. כן. והבחרתי שאני אעשה, אני מצליח לעשות את הכל עמידת ראש. אני מרגיש שאני מתנדנד כאילו בזה, אבל איכשהו זה... לחיות עם כמות כזאת קטנה של מים, והם, יש להם בית שורשים שמתפרס גם על שטח גדול. הם פחות מעמיקים ויותר הולכים לשטח, ופה בתוך הערוץ יש להם הרבה יותר מים. כי הערוץ, כמו שאמרנו, סוחב סחף. קרקע יותר עמוקה, שיטפונות סוחבים או אוגרים או מחזיקים מים יותר זמן, אז פה שצמח כזה גדל פה, והוא לא פותח את העונה בספטמבר, אוקטובר, נובמבר כשמתקרר. הוא נשאר פה כל הזמן, כשהשמש פה צולה אותו בטמפרטורות פנטסטיות. והאזור הזה, כשהוא גדל פה, אין פה, כשטיפות של מים יורדות, הם ישר או פה או פה, אין פה, יש פה כלום מים.
וזה הסיבה שזה בשבילי סמל של ההסתפקות במועט, של היכולת הביולוגית להסתפק בכמעט כלום, שאנחנו... כמו ארוחה היום, דן. ראה ערך הארוחה היום. אבל זה באמת, תסתכלו, יש פה לא מעט כאלה, אני לא אומר, זה לא המקום הכי שכון, פה באמת יש עוד איזה, אני לא יודע, קצת פחות מ-200 מילימטר, אבל... יש לו איזה פריחה או משהו? יש לו פריחה... לא מתמודד. כן. תודה, תמר. אבא, אתה אחראי להביא. לא תודה רבה, תמר. מגיע לנו, לא? מי בא לו קצת יין? יש פה תחינה. אבל זה לא... נחשפה, היא הייתה איזושהי תקופה חשופה לכוחות בליה, כי הים נסוג, ואז התחילו להיווצר שם ערוצים של ניקוז בהתאם... פה, אלה. אבל הים הציף שוב פעם, אחרי זה הים עלה שוב פעם, ואז הוא יוצר שוב פעם משקע, כאילו סלעי משקע, ואז אנחנו מקבלים פסגות פחות או יותר באותו גובה, לא פחוס כזה. זה מראה שכשהמקום הזה לא היה תחת ים, הוא עבר הסרה ואישור של כוחות בליה שפועלים ביבשה. עכשיו אנחנו אבל צריך לדלג מעל ה... כל דודי, הנה זה פה. אתה מדלג. הרבה חודשים. מהרים. חבר'ה, אתם מוזמנים כל אחד לקרוא את זה. לא, אז נדבר על זה בהמשך. זה אגב תשובה מצוינת. מילים מסביב והכל. והם... והיו כמה רמוסות. מוצרים, הרבה פעמים מוצרי יוקרה, שהם סמים ודברים יקרים, שהם העבירו אותם מהאזור הזה של, נאמר, ערב הסעודית, עבר הירדן, והעבירו אותם לכיוון הנמלים של חוף הים התיכון, ומשם הם המשיכו את דרכם לאירופה. מוצרים יקרים. מה שבאתי להגיד שאסיה... למען כבר היה 40? לא, 38. כן, בדיוק. הכל. כל גל, כן, לא, אבל אני קרא לגל... טולי, משהו כזה. כן.